אעשה ידי חבוסי ב20 דקות. כמעט כל דבר. אם אתה גם תישאר, לא תגיד שבשביל אתה יוצא ידי חבוסי ב5 דקות, אז לא ייתנו לי ללכת. שאני אגיד, מחכים עליי. באיזה ספר, דרך לראות, אתה דודו, יצחק ג'שם בורביק, שרק אני ברוך השם זכיתי להכיר אותו. יצחק ג'שם בורביק הזה. איפה הוא כתוב? איפה כתוב אותו? כתוב פה רבי ג'שם בורביק, כתוב כאן. כל ה-13 חוזרים שהפיצו גם ספר המאמרים וגם ספר... מה, הוא היה חויזר של הרבי רש"ב? אתם הכרתם אותו? איפה הוא היה גר? בסברדלובסק. באיזה שנים הכרתם אותו? באיזה שנים אתם ראיתם אותו? 49-50. יותר משנה היינו ביחד בסברדלובסק, יותר משנה. כל שובס אני שומע ממנו. אני עוד לא הייתי בסך הדברים, אבל הבנתי מה שאומר. עוד געת קלור שפרח? עוד געת קלור שפרח? יצחק ג'שם בורביק. הנה, הכתובים רבי יצחק ג'שם, לפני זה, ה-12 זה רב שילם קורטין, כולם שמעו עליו. ה-13 הכתובים רבי יצחק ג'שם בורביק, מכאן אליו כבר הוסדר הנה חזור המאמרים בתוככי תלמידי ישיבת תלמידי בעצמם. הוא מחלק את זה לשלושה, הנה, 13 חוזרים אשר העמידו הנה חזור המאמרים על בסיס נכון וראויים לברוכה ולזכור הנצחי בדברי מהחסידים. והם נחלוקים בשולח מערוך בסקויללייס. א', 10 השנים הראשונות, מ"ג נ"ג, שם מ"ג, אחרי הסתלקות רב מרש. בייס, דוי ראשון של היושבים, נ"ד נ"ה, ודוי שני של היושבים, נ"ד, וגם דוי שני של היושבים, נ"ו נ"ז, ג' תלמידי ישיבת תלמידים. זה היה יושבים על החוי. הג'יבל, מערך הג'יבל זה אז עד לא היה ישיבה, מהג'יבל נ"ג עד לא ישיבה. וגם עד הראשון נ"ד נ"ה, הישיבה התחילה, זה המערוך השלישיס תלמידי. הוא מספר, מי היה במערוך האלף? הראשון של ה-13 זה רבן חויזר. החוסת רבן חויזר מהג' מ"ז. החוסת רבניסו מלמד מ"ז מ"חס, מ"גוף מ"חס. החוסת רמר ברצה מלמד מ"טס נ"א. החוסת רבי יעקב קופל זייליגסון נ"ב נ"ג. זה המערוך האלף. מערוך הבייס, החוסת רבי בן עבדין. שהנכד שלו היום בגרמניה, עם הרב מטלר. החוסת שם זבלן עבדין, נ"ד נ"ה. החוסת רב שי"פ, זה אומר לו? שי"פ. נ"ו נ"ז. מערכת ג' אטומים, אטומים תמימים. הם היו יושבים תלמידים בעצמם, והם על החויזר הזה, רבי יצחק ג'שם בורביק, שמצאתי שם עוד ענק אחד, שגם כן למד ענק, שני ענקים, ענק, חוכם גודל, למדן גודל. היה שמש,
איפה? בספרדלובסק. בספרדלובסק. Wie viel haben gegeben? קראו לו לייב פיראטינר. לייב פיראטינר סיפר לי. אני אז הייתי בחור בישיבה, והוא כבר היה אחרי החתונה שלו, רבי יצחק שמבורביץ'. רב לייב פיראטין היה בחתונה של רב גרשון בורביץ'. רבי יצחק מספר לי, רב לייב פיראטין מספר לי, שבאותו זמן שהוא היה בחור בישיבה, תלמיד בישיבה, אבל רבי יצחק גרשון כבר היה אחרי החתונה, והוא היה חוזר. הוא מספר לי דברים האלה, auf Jiddisch. Der Kopf ist bei ihm gewinnt geht. Der Rebbe ist Poseidon, sagt der Meimer, 2 Schuhe, und nimmt ihn. Das ist der Bisch der Erste. Häuser, מספר א', זה שלמדתי, רבי יואל לוין שלמדתי תניא פעם ראשונה, גם הוא היה חייזר בלבאביץ', אבל חייזר מספר 2, כמו אלה שישבו מסביב ליואל. יואל היה חייזר מספר 1. אנחנו מדברים על מספר ראשון. הרכס ג' כתוב ממנו בברום דוד פויזנר. ברום דוד פויזנר הוא היה... אבא של רב שולם פויזנר? צרפת. אבא של שולם פויזנר? רב שולם פויזנר? לא. היה אבא, אני חושב, של פויזנר. זה לא היה פויזנר. בצרפת? בצרפת. זאת נגעים פויזנר. יש פויזנר בצרפת? יש כל עדר אברום דוד פויזנר. אברום דוד פויזנר. פבזנר אולי. Das steht Poizner. Pevzner oder Poizner? Hillel, Hillel Pevzner. Aber das ist Avrom Dover Das ist Pevzner. הוא אח של אשתו של אברום זלצמן. אח של אשתו של אברום זלצמן, והוא אבא של אילצ'ה פויזנר. של פבזנר. פבזנר. לא steht Poizner, אבל das ist es. זה הראשון במערכת ג' נ"ט סמ"ך א', השני אירשלימוביץ' האבא של אילצ'ה, מפריז, גם כן מפריז. אילצ'ה זימוב, אירשלימוביץ' שנפטר ב-30 ומשהו שנים. בגיל 30 וכמה? כן. מי? אירשלימוביץ' עליו אמר הרב נשב, גוף נוצ'י ונשומת יהוירה. Ihr habt ihm gekannt? Mein Schwieger hat mit ihm gespielt in Samtleben, die Stiebe, haben gewohnt, die Stiebe, Riertaten, Sandtaten in Klimowitsch. Jeder hat gespielt mit ihm in Samtleben. הוא אומר שהשוויגר שלה הייתה משחקת איתו ביחד. Ihr habt ihm gekannt? Wie ich ihn kennen, als ich staub noch in Lubavitch. מי זה? מישהו שנפטר בגיל צעיר. מי זה? זה אזימוב? כן, אזימוב, ועכשיו יש אזימוב. כן, בצרפת. בצרפת, זה הסבא שלו. אבא של אבא שלו. כן, בן אדם טועה. מה? בן אדם גדול. הוא גם כן איזה פרטנר, איך קוראים, מולי אזימוב, בצרפת משהו גדול. הוא הראשון התחיל בצרפת. בעלי תשובס, יש לו הרבה בעלי תשובס. יש לי קלימוביץ' של הסבתא שלי, האבא של הסבתא שלי, של השוויגר שלי. שוויגר, אתה זוכר של השוויגר שלי. דינה, נו, האמא של מוישה גולדשמיט. אמא של מוישה גולדשמיט, כן, אני זוכר. זה איך קוראים, זה... הנה, אבא שלו, והאבא שלה זה של קלימוביץ', קראו ככה. כשהיו קטנים, הם שחקו ביחד על יד הבית. סירוטה, נכון? מה? אמא של מוישה גולדשמיט. אשתו של רבי יצחק גולדשמיט. בסדר, כן. עכשיו כאן, אמרנו מערב סירוטה. כן. היא סיפרה אותה. היא הייתה בלוויה שלו. יש את לימוביץ' כשאני נכנסתי, באתי לפריז, נכנסתי, ואיפה הייתי שם שבועיים, איפה הייתי האכסניה שלי? אצל הבן שלו, אצל אילצ'ה זימוב. מולה אזימוב. מולה הבן כבר, מולה הבן שלי, מולה חי ברוך השם. אילקה זה אבא של מולה. אילצ'ה זה אבא של מולה.
הבן של הירשל. אנשים מאוד טובים את זה. הוא היה בסמרקן, מולי אזימוב הוא היה בסמרקן. ואשתו היא קרובה של השוויגר שלי. היא ראתה אותי פעם ראשונה, ואני ראיתי אותו, ג'בין דה גנצה צייט. אני חשבתי ככה, אתה יודע, אני חשבתי חמה, זה באמת. רגע. האמת ככה. באמת. מחשבה תורה. יש לי ליבוביצ'ר, אחריו, השנה שלו סובך בייס, יותר מהשנים. אחריו הולך, התום אומר, זה בשביל נויח. מליניצקי. una famiglia. אחריו הולך רב מוישה חויזר, אחריו הולך רב מרדכי חפץ, אחריו הולך שולם קראטיב, 12, אחריו התומם רב יצחק גרשון בורובי. מכאן אליו. אז verstanden we ze beschreven. יש קודם שהוא משעה 8. Als je weet op de gasten, je moet naar gaan boeken. De koppen bij me ingeet. De koppen bij me ingeet. De hebben die Museum zocht aan mama 2 Schuhe. Net Du, nicht jetzt, wenn ich damit verbringen. Das ist nicht verbringen. Die Geuze, Kala Geuze Meile. En Matthija ja hebben we een maimer beleid Shabbos. Dan wie beleid Shabbos. ליל שבס היה אומר מיימר? לפני כולם היה אומר בליל שבס מיימר? כל הרבים ככה? Wees het alle Rabbi, begrijp van hebben dat. Slepen procent, de vrije, Shabbos en de vrije. De Geuze geht er voor, je weet dat is alle. Geht er een land zum Rebben, en hoe ze weet ik de Rebben. Scheiß Shabbos wil zeggen. En zoekt hoe ze veelt hem. Zegt, immer hebben we 2 Schuhe aan mij, weet wat te zeggen. Noch so das Shabbos, fahrst du das Shabbos, wenn Leil Shabbos. Fahrst du das Shabbos, noch ein Davenen, wenn? Maimer? Ja. Was der fast Shabbos, fahrt Kabbalah Shabbos. Fahr Kabbalah Shabbos. 2 Schuhe fahr Kabbalah Shabbos. Ja. Jetzt wenn sagt man Kabbalah Shabbos. Ich weiß auch nicht. Nee. 2 Schuhe fahr Knisset Shabbos, noch Knisset Shabbos. Noch hat Lokas Neret, noch zu. Dat jetzt von jemand, da hebben ze ook allemaal 2 Schuhe. En de geweest had, was ze geweest, ben met de Kabbalah Shabbos. בין מנחה לקבלת שבס. 2 Schuhe. Und dort ein Shabbos Sommer geht da rein spät, Shabbos Sommer. Das ist doch die ganze Nacht nach Hause. Aber bleibt sich etwas. Das ist der Frieden. בבוקר, Shabbos בבוקר, הוא נכנס לרבן. הוא שואל שאלה לרבן. Ja, drink mit uns. Die Schreiber, man. Schreibers. Die Schreiber. Wir zum Geld verlangen. Ich habe ja. Und noch ich meine Atokes. Janem zeker. Fotografie ist nicht gewesen in einer Zeit Fotografie. Oh. Pischallo bewaarde Oh, ja, dat gaan ze een keer beleven. Weintraub. Nee, wo ist Weintraub? Wer ist dort? Nicht Weintraub? Weintraub kann noch machen von Namen. Joski Friedman. Joske Friedman redet dort. Friedman hat nicht aufstellen, das ist... No, מה חבר? משלובין? משלובין. לא. אני אגיד שבע מיטל, אין לך מיטל. Nee, Joske Friedman. Das ist das Abkommen nach Klina von alle. Nur dem Ziel in so gleich ein, Tov Respect, der letzte Jahr.